ויזכור אלוהים את רחל. מובא בתלמוד במסכת תענית. 4 מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא, שלא נמסרו בידי שליח, ואלו הן: מפתח של גשמים, מפתח של פרנסה, מפתח של תחיית המתים, ומפתח של חיה, וכוונת רבותינו, מפתח של הריון ולידה. מפתח של גשמים, שנאמר, יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב את השמיים, לתת מטר ארצך בעיתו. מפתח של פרנסה, שנאמר, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. מפתח של תחיית המתים, שנאמר, וידעתם כי אני אדוני, בפתחי את קברותיכם, ובהעלותי אתכם מקברותיכם אני. מפתח של חיה, היינו, מפתח של פקידת ההיריון, שנאמר, ויזכור אלוהים את רחל, וישמע אליה אלוהים, ויפתח את רחמה. כאשר נתבונן בארבעת המפתחות יחד, מפתח של גשמים, היינו מטר, מפתח של פרנסה, מפתח של תחיית המתים, ומפתח של חיה, ניתן להבחין שהאות הראשונה של כל מפתח יוצרת יחד את המילה מפתח. ומכאן נלמד שעלינו להתפלל ולבקש לכל צרכינו ממי שהוא מקור השפע והברכה.